היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים. לאור הצלחתו הרבה של הסלט חצילים עם הפלפלים, הסלט הקיצי והמרענן, החלטתי להכין היום סלט חצילים רומני. אז בואו הצטרפו אליי לאופן ההכנה. אז אנחנו למעשה מתחילים עם העבודה המלוכלכת. כדי לחסוך זמן בסרטון, אז לקחתי 4 חצילים וקליתי אותם. אני על הגז. אני משתמש לצורך המתכון בשני חצילים, ודבר נוסף שעשיתי הוא קליתי גם שני פלפלים, ולאחר שקליתי אותם הכנסתי אותם לשקית הזאת על מנת שהקליפה תתקלף לי בקלות. אתם יכולים לראות אותם כאן. אוקיי, עכשיו אני נותן להם להתקרר ואחר כך נמשיך. התקררו, מה שאני עושה, אני פשוט מוריד מהם את הקליפה שאותה כאמור חרכתי. אתם רואים, זה יורד די בקלות. אם זה לא יורד בקלות, אפשר לעזר קצת במים, זה יורד לנו עוד יותר בקלות, כמו שאתם יכולים לראות. קצת זה לא כזה נורא, אבל כדאי לנקות טוב, כי זה טעים. הטעם הקלוי של החצילים מאוד טעים, אבל החלק השרוף פחות טעים. חציל אחד שהוא קלוף ונקי, ככה הם צריכים להיראות. עכשיו, אני מניח את זה בצד ועושה את אותו דבר עם החצילים. בואו נכין לנו קערה שנשים בינתיים את מה שמוכן. אראות לכם שאת אותו דבר כמו שעשיתי עם הפלפלים אפשר לעשות גם עם החצילים, לא צריך להוציא מהם את הבשר, והם מתקלפים בצורה יפה ואפשר להשתמש בהם בשלמותם. הצלחה! זהו, תקלף אותו, תקלף אותו ונכניס אותו לתוך המסננת על מנת שיגיע את הנוזלים. אנחנו עוברים לזירה קצת יותר נקייה, זה זירת הפוד פרוססור. מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים פנימה את שני החצילים שהסרנו מעליהם את הקליפה, וגם את שני הפלפלים, ואנחנו מוסיפים מיץ מחציל לימון. כמו כן אנחנו מוסיפים 2 כפיות של שום כתות, אנחנו מוסיפים כף אחת של חומץ, כף קדושה, מלח, ואם אתם רוצים, פה נגיד חצי כפית מלח בתור התחלה, אחרי זה אנחנו נשפר טעמים. אפשר גם טיפה פלפל שחור. איפה הוא? נראו. ואנחנו רוצים, רק צריך לשים אותו בחשמל. אנחנו נותנים כמה פולפים, ובודקים עוד. אפשר עכשיו לבדוק את הטעם. אני ששכחתי כפית סוכר, אז אני מוסיף עכשיו גם כפית סוכר. כעת מה שאני עושה, אני מוציא את הסלט מהפוד פרוססור, והדבר האחרון שנותר לי לעשות, משני חצילים לא יצא כמות כזאת גדולה,
אני מוסיף מעט שמן זית, משהו כמו שתי כפיות. זהו, ומערבב. והסלט שלנו מוכן, הוא מזומן. תכף תראו אותו מקרוב. כמה שהוא יפה וצבעוני. הנה ההזדמנות שלכם. לראות את הסלט מקרוב. ובשלב הזה אני רוצה להודות לכם על הצפייה ולקוות לראות אתכם במתכונים הבאים, ותהנו מהסלט הזה, פשוט נהדר. להתראות.